יש פוליטיקאים ועיתונאים שבמשך כמעט יומיים הביעו דאגה מופגנת לאיש הזה, חבר הכנסת אמיר אוחנה מהליכוד. ההחלטה שלו, שתכף נראה את ההסבר לה, להוריד פרופיל בתקשורת, ממש הוציאה אותם משלוותם. יותר מיממה, חבר הכנסת אמיר אוחנה שותק. מה הוא רואה שהוא מסתכל במראה? איך הוא מעז? שאל בזעם איש ערוץ 10 רפי רשף. נורית קנטי, עורכת התוכנית של רזי בגלץ, עדכנה מיד. פנינו אליו לרעיון, תשובתו מאמש, לא יסתדר מחר. לא רק רשף, גם באגף אחר של ערוץ 10 בתוכנית הצינור, דאגה מופגנת לאוחנה. חשבנו שיהיה מעניין לראיין היום את אמיר אוחנה, אבל הוא לא עונה, והדובר שלו לא חוזר אלינו. אנחנו קצת מודאגים. אם מישהו לידו, רק תנו איתות שהוא בסדר. זה היה אתמול. ברקע לכל הדאגה הזאת והשאלה מדוע שותק אוחנה, הסערה שהתעוררה בעקבות עמדת המדינה שהוגשה לבגץ, לפי הזוגות חד מיניים, לא יוכלו לאמץ ילדים. סוגיה שבינתיים הורה שר הרווחה קץ לבחון מחדש. העמדה הזו שהיא כאמור עמדה של המדינה, כיוונה מיד את החיצים לכיוונו של חבר הכנסת אוחנה. מדוע? נברר. אוחנה הוא רב סרן במילואים, עורך דין, איש שבק לשעבר, ייסד את קבוצת גאווה בליכוד, תא להט"ב של התנועה, ונבחר בפריימריז של הליכוד במקום ה-32 כנציג מחוז תל אביב. לפני שנה וחצי הוא נכנס לכנסת אחרי התפטרותו של סילבן שלום. חברותו של אוחנה בקואליציה לצד חברי כנסת חרדים ודתיים הציבה בפניו מהרגע הראשון אתגרים מורכבים, כשעל הפרק עלו מדי פעם יוזמות חקיקה הקשורות לקהילת הלהט"ב בישראל. אוחנה מעולם לא הצביע נגד יוזמות כאלה, אבל ניסיונות התמרון הלגיטימיים שלו אל מול המחויבות הקואליציונית הקימו עליו גל של ביקורת ושנאה מתוך הקהילה, בעיקר מצד מי שאין חשד שהצביעו לו או לתנועה שבשמה הוא הגיע לכנסת. הנה חשבון הטוויטר הרשמי של תנועת מרץ לפני חודש. נוער מרץ בקריאות כלפי אמיר אוחנה שהגיע לדוכן הליכוד בגן מאיר. הו, הומופוב פחדן, פוליטיקאי גזען, מעסיק נצלן, נעיף אתכם מכאן, מהפכה. זה בחשבון הטוויטר הרשמי של המפלגה שקוראת לעצמה נאורה, ליברלית, נושאת דגל החופש, השוויון והסובלנות. לא טוקבקיסטים, חשבון רשמי. זהבה גלאון, רוצה לומר לנו משהו? אני בתור ראשת מרץ מצנזרת את נוער מרץ או מכתיבה להם מה לומר? איפה נשמע בכלל כדבר הזה? אני חושבת שנוער מרץ זו קבוצה מדהימה של אנשים צעירים, סוברנים להחליט את מי הם חושבים שהוא נצלן, הומופוב. קבוצה מדהימה. במרץ תהיה כלפיך הרבה סובלנות כל עוד באת מהמחנה הנכון. הנה, גם בפרשה הנוכחית, האתגר האמיתי הוא קודם כל איפה אוחנה ואיך שוברים אותו. חבר הכנסת אוחנה היקר, אני מזמינה אותך להגיע מחר למליאת הכנסת ולהצביע בעד הצעת החוק שלי ושל חברת הכנסת מרב מיכאלי, בעד אימוץ בקהילת הלהט"ב. בוא, אל תימנע רק מלהצביע עם הקואליציה. בוא ותביע את עמדתך החד משמעית בהצבעה בעד החקיקה. איזה מזל שחבר הכנסת אמיר אוחנה לא זקוק לדברי התוכחה של מיכל רוזין או לגלגול העיניים של גלאון אל מול האלימות המילולית של הפעילים שלה. אוחנה מסביר היום שהוא לא נעלם, אלא פעל מאחורי הקלעים מול שר הרווחה ושרת המשפטים. הנה, זה מה שהוא כותב היום לצד תמונת משפחתו, בן זוגו וילדיו. אני מודיע בזאת שעד שההחלטה לא תשונה מהותית ולא סמנטית, בנושא האימוץ ייבחן בכל מקרה לגופו ובאופן שוויוני, שאיננו מפלה קטגורית בין הורים מיועדים להט"בים לכאלה שאינם, לא אצביע עם הקואליציה. 2017, תתקדמו. מה שמדהים כאן זאת העובדה שעמדת המדינה בעניין האימוץ היא לא עמדה חדשה. זו עמדה משנת 2008 והספיקה לעבור, כפי שאוחנה מספר, תחת ידיהם של שרי רווחה מיש עתיד וממפלגת העבודה. זה מהחלק שפחות מזעזע את גלאון ורוזין. אפשר וצריך להתווכח על העמדה הזו, אבל הניסיון להפוך את אוחנה לאיש הרע בסיפור הזה הוא לא יותר מאשר סתם ניסיון עלוב ולא צודק.